אז הטוץ הכי שמח בשנה סוף סוף התחיל, זה הטוץ האהוב עליי, ליגה ספרדית, זה גם הליגה שאני הכי אוהב במציאות, אתם יודעים למה, וכשמגיע הטוץ ליגה ספרדית זה הטוץ שאני הכי אוהב, למרות שהשנה הוא עמוס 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 בשחקנים מהקבוצה שאני פחות אוהב, אבל לא נורא, יש לי פה שחקן מובטח, מתנה, מי יהיה מהליגה הספרדית של הגברים או של הנשים טוץ. אני רוצה לראות פה, אתם יודעים את מה אני רוצה לראות פה, אני רוצה לראות פה את אלקסיה, את איתנה, את הנסן, את הראוכו, את ויניסיוס, את בלינגהאם, את ז'ואאו קנסלו. אחי, אני רוצה את האמת את ג'ואאו קנסלו או את אלקסיה, אבל בוא נראה אם אני מצליח להוציא. היום הסתכלתי על המחירים, יש שחקנים ממש ממש זולים וחוץ מהם כולם ממש ממש יקרים, אז בוא נראה אם אני אצליח להוציא מהצד הטוב יותר. ייי, do your thing, תנו לי איזה דגל מעניין, ספרד, ברור, אלם, לא הצלחתי לפגוע, הצלחתי להוציא אבל את ניקו וויליאמס, פשוט אין לו הרבה שוטינג, יש לו 87 שוט, אני לא חושב שהוא נכנס להרכב, לצערי, אבל בסדר, נו, מה אני אעשה, העיקר קיבלתי את זה מתנה. תשמעו, יש פה את הליג 1 טוץ אפגרייד, שלא עשיתי אותו עדיין, ונראה לי שאני אעשה אותו. אולי אני אקבל פה איזה אמבפה או דמבלה, פיצוי על השבוע הגרוע שהיה בליגה הצרפתית, אבל בוא נראה, טוץ ליגה הצרפתית, בוא נראה מה אני מקבל, אנחנו חייבים שזה יהיה דגל צרפת, אין לי את הרשימה בראש, אבל אני בטוח שאני צריך דגל צרפת כדי שיצא פה שחקן טוב. בוא נביא את המכה. בוא ניתן את המכה. דגל איטליה. וואו, רגע, זה טוב. זה טוב. זה לא רע בכלל. אני חשבתי על זה שאני צריך להחליף את יאשין, וזה לא רע בכלל. הנה, שחקן להרכב, שוער טוץ, 72 ספיד. בוא נראה אותו רגע בהשוואה ליאשין. הוא לגמרי נכנס לי להרכב, אני בטוח שהוא לא יקר, אבל בוא נראה אותו בהשוואה ליאשין, נראה מה הוא שווה. טוב, בוא נראה דונרומה מול יאשין. הוא מנצח אותו בהכל, והאמת מנצח הרבה, חוץ מבריפלקס, הוא ממש מפרק אותו. טוב, דונרומה מנצח בהכל, חוץ מאחד בפוזישן. 92, אני לוקח את זה. אני גם חושב שהוא יותר גבוה ממנו, נשמע לי הגיוני. הוא 6-2, דונרומה 6-5 לפחות, נכון? 6-5, יאללה, שוער חדש, לא יודע איך זה בכימי, אבל כן. תשמעו, אני אגיד לכם, יש לי בקלאב עכשיו, יש לי 780 אלף קוינס, ועכשיו אני בטוח יכול לקנות מישהו טוב לרכב ב-780 אלף, כאילו ברור שאני רוצה להחליף את שולר, זה לא זה, אז בוא נראה מה אני יכול לעשות. הייתה סבבה, 12 משחקים, 5 שערים, 8 בישולים, אבל זה פרווילי מדי. טוב, בגדול, אם אני עושה עכשיו ספיישל, ואני עושה בביינה או מינימום 600, ופה אני אעשה 800. פורוורד, אוקיי. כל פעם שאני עושה את זה, אני באמת אף פעם לא מצליח באמת למצוא את עצמי. יש פה עצמי טוב. אני לא מצליח למצוא את השחקן הזה שאני אגיד, וואו, הנה, זה ההברקה, אותו אני רוצה. אולי הייתי צריך אני יכול להביא את הם? וואו, אף פעם לא ניסיתי אותה. זה כמו שאף פעם לא ניסיתי את ג'ינול, אבל אז הבאתי אותו וזה היה מאוחר מדי. והייתי צריך סמן טוץ כדי לראות שחקנים שהם ברמה הזאת של הטוץ. וואו, קרויף, הם ואוזביו. וואו, אולי נביא את הם, מה אתם אומרים? 5-5, 7 פלייסטייל עם הפאוור שוט. אז הטוץ הכי טוב בשנה סוף סוף הגיע, והאמת שעד שאתם רואים את זה הוא כבר נגמר. טוץ, ליגה ספרדית, ואני אגיד לכם את האמת, לא היה לי זמן לשחק בפוטש. שוב נגמר פה 11, שוב הפסד במשחק האחרון על 14, אבל לא נורא, זה מה שיש. ועם זה נקבל את אלקסיה והנסן. סתם, לא, אני לא יודע אם זה יקרה, אבל אני חייב להאמין. בוא נראה אם אני מצליח לקבל פה איזה משהו מעניין. ואמוס! לטס גו! ז'ואאו קנסלו! אני יודע שאתם אומרים כאילו, סתם, זה לא כזה טוב, תרגע, אבל בואנה, זה בדיוק מה שאני, להרכב שלי במקום הקנסלו שבהרכב שלי. אז אתם יודעים שזה הדבר הכי טוב שאפשר לקבל, כן? גרסה משודרגת, הכי טובה שאפשר בעצם לשחקן שכבר יש לכם בהרכב. אוקיי, אז בואו נמשיך בקו הזה של שחקנים להרכב שלי. כן, לא, אי אפשר 2-2, אבל בסדר, לא נורא, בוא נמשיך לחבילות, יש לי מלא חבילות, לא יודע איך. טוב, יש לי 30 חבילות, לא יודע איך, אני מניח שהרוב הם כאלה כמו הגולדפק האלה, לא כאלה טובות, אבל יש שם פה גם כמה ממש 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 טובות, דברים טובים, אני לא זוכר עכשיו, יש פה כמה דברים טובים. בוא נראה לכם, רגע, בוא נראה, יש פה אולטימייט, אובר, 85 כפול 3, 85, 84 כפול 5, 83 כפול 10, 83 כפול 20, אוקיי. עכשיו תשמעו, אני אגיד לכם מה, אנחנו כבר הרבה זמן כאילו משחקים פה על הקטע הזה שהקבוצה שלי לא ברמה ואני לא מצליח לשפר אותה וכאלה. אני מאמין שעכשיו אחרי קנסלו ואחרי כל החבילות האלה, פלוס ה-700, כמעט 800 אלף קוינס שיש לי, אני מאמין שעכשיו סוף סוף נוכל לבנות קבוצה באמת באמת טובה, ועדיף מאוחר מאשר אף פעם, ואני אצליח להעמיד קבוצה ממש ממש איכותית לפוטש הקרוב. אני אגיד לכם את האמת, אני לא אוהב בכלל את כל החבילות המעצבנות האלה שמקבלים, כי זה באמת סתם בזבוז זמן מבחינתי, וגם 90% מהחבילות האלה שאני פותח, אני מקבל דופליקטים ש
שכבר יש לי ברייטינג נמוך ואני צריך לעשות קוויק סל, אז אני באמת באמת לא אוהב את זה. עכשיו תכתבו לי פה בתגובות אם פעם קיבלתם משהו טוב מהחבילות האלה. אני הכי טוב שיצא לי זה בפיפה, אני רוצה להגיד 20 או 21 את קריסטיאנו רונלדו ב-75 פלוס. אז היה לי שם ווין, היה לי שם ווין פעם אחת, אבל האמת שזה באמת, זה באמת לא כיף. למרות שיצא לי 87, אבל זה באמת סתם מתיש, אני כבר הייתי לפתח את החבילות הטובות וזה. עכשיו אני אגיד לכם מה, אחרי שאני אפתח פה את כל החבילות הגרועות, ואז נעבור לחבילות הטובות, אני מאמין שתוך כדי פתיחה של הטובות אני אקבל דופליקייטים ברייטינג מאוד מאוד גבוה, וכנראה שאנחנו נצטרך לעשות איזה SBC מעניין, אני מקווה שיש איזה אייקון או משהו כזה, האמת שלא בדקתי. אז אני חייב לסיים את הסרטון הזה עם עוד איזה משהו מטורף לקבוצה, להרכב, אחרי קנסלו. תשמעו, אנחנו בטוץ, וזה אומר שאפשר לבקש יותר משחקן אחד להרכב סרטון, כן, אני יכול לעמוד בזה. 81 כפול 11, פה באמת זה 6 שחקנים לפחות דופליקייט אנטרד. יש לי קלאב כל כך פוצץ ואני לא יודע מה לעשות איתו, אני מתלבט אולי לעשות פיקים. אופה, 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 וואו. עשיתי כמה, אבל 6 דופליקייטים, ראיתם? עשיתי כמה פיקים ופשוט חבל לי, כי הכל אני עושה עם הרארים, כי אין לי נון רארים, אבל יש לי מלא רארים. אין מה לעשות איתם, אז כנראה שבאמת זה מה שצריך לעשות, לזרוק אותם בפיקים האלה, גם אם הם רארים ולא נון רארים. אבל לא יודע, הקלאב שלי ממש ממש פוצץ, ואין לי סבלנות כבר לשבת על זה, על עוד פיק ועוד פיק ועוד פיק, אני ממש ממש מתעצל לעשות את זה. אבל נראה לי שאם אני באמת אסיים את כל החבילות, מקווה שנקבל ממשהו, מהדופליקייט, נעשה איזה SBC מטורף, ואז ניקח את כל הרארים, נזרוק אותם לפיקים, אולי אני יכול להוציא עוד משהו מהליגה הספרדית הזאת. תשמעו, אני מצלם את זה ביום שישי, נשאר לי פחות מ-7 שעות עד שנגמר הטוץ הזה. אז נראה לי שאני צריך ממש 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 להשקיע בזה עכשיו, ולנסות למקסם את הטוץ הזה כמה שאפשר. אם אתם כבר מביאים לי חלוץ ספרדי, לפחות שהוא יהיה טוץ בורחה. טוב, נראה לי שנשאר לי רק חבילות, את החבילות הטרייד, וזהו, וחוץ מזה זה כבר כל החבילות הממש ממש מטורפות. טוב, נשאר לי פה את הרייר פליירס ואת האולטימייט פק, וכל השאר זה חבילות אנטרייד שאמורות להיות טובות. אבל אתם יודעים שאמור זה לא באמת שווה כלום, אי אפשר לדעת עם המזל שלי, יהיה מחליטים על הכל, אני רק לוחץ להם על הכפתור. בוא נראה מה אני אקבל באולטימייט פק, ואז אנחנו עוברים לחבילות הממש ממש מיוחדות. אולטימייט פק, טרייד, קברה, אוקיי, בסדר, אולי בדאבל ווקאוט יצא איזה מישהו גבוה יותר מאחוריו, אבל לא טוץ, לא מעניין. אני יכול לקבל אייקון, כן, אבל גם לא, אתם יודעים שזה לא יקרה. אולטימייט פק, עכשיו, אנטרייד. אני מניח שיהיה פה לפחות 12 שחקנים דופליקייט אנטרייד, 14 וברנרדו סילבה 1. טוב, עכשיו זה מתחיל להיות ממש ממש קשה. וואי, יש לי עוד 85 כפול 2 טרייד. יואו, טוץ טרייד, טוץ טרייד, אני לא יודע מי זה, לא, אני לא יודע מה זה. דאבל ווקאוט, אבל אוקיי, נו, אלקסיה, לא שוער, אלקסיה פודן, מי זה? איזה טוץ אנחנו? טאברניר? אני לא מבין, למה? אני לא בליגה ספרדית? מה זה הדבר הזה? למה לא ליגה ספרדית? עונה, איזה קלאפ של טאברניר. חי, אנחנו בטוץ ליגה ספרדית, אני לא... וואו, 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 רגע, מה? וואו, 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 נעשיתי פה כסף. שמעו, אני לא מאמין, 185 אלף קוינס. סער, יש לו קלאפ נדיר, אבל כל השחקנים בטוץ יש קלאפ כזה כבר, לא? לא, קלאפ ממש יפה, אבל טוב, לקחתי, יאללה, סבבה. אבל בונה, 85 כפול 5, ו85 כפול 3, ו85 כפול 1, ו84 כפול 5. בונה, חייב להיות פה ווינים רציניים. 85 כפול 7, חייב להיות פה ווינים רציניים, ואני חייב להבין מה אני עושה עם ה... עם כל השחקנים שאני הולך לקבל פה בחזרה. תודה רבה, אוננה, לשחקן 1.85. אני צריך להבין מה אני עושה עם כל השחקנים שאני אקבל חזרה, כי אני אקבל כנראה הרבה דופליקט, למרות שאני לא חושב שיש לי הרבה גולד ררים דופליקט אנטרייד, אבל לא יודע, בוא נראה. כאילו, ונדייק או דליכט בדאבל ווקאוט, אוקיי. בסדר, אבל זה לא טוץ, אז לא נראה לי שיש לי אותם. יש לי טרנד דופליקייט אנטרייד, אוקיי. טוב, בסדר, בוא נראה מה אפשר לעשות עם שחקנים כאלה. אולי שזה SBC ממש ממש מעניין. תגידו, עשיתם את הטוץ של בייר לברקוזן? אני מתלבט אם שווה לעשות אותו. בוא נעשה את הליגה טוץ. או, כמעט לא עשיתי אותו, זה יכול להיות פדיחה. טוב, אז עכשיו אחרי שעשיתי את הליגה הזה והלכתי פה ל-SBC, אני רואה שבאמת יש הרבה הרבה דברים ששווה לעשות, אז זה לא בעיה בכלל. אני רק מקווה שיהיה יחלקו לי נוח יותר את כל הדופליקייט. שלא כל פעם אני אלך בשביל איזה 1.86-85. אז יש לנו פה לליגה טוץ גרנטי, ואחרי שהליגה טוץ גרנטי חינם שפתחתי היה ממש ממש גרוע ברמה שאני אפילו לא זוכר מי זה היה, ניקו וויליאמס, נזכרתי עכשיו. בוא נראה אם אפשר לתת פה איזה ווין
אתם יודעים את מי אני רוצה, אני אפילו לא צריך להגיד את זה, ושוב קיבלתי את ניקו וויליאמס, שתי חבילות של לליגה טוטס גרנטי, ופעמיים יצא לי את ניקו וויליאמס, וזה עוד יותר מעצבן, כי ניקו וויליאמס עדיין בקלאפ שלי, דופליקייט אנד טרייד, ועכשיו אני צריך ללכת לעשות את זה, איזה בסה. איך EA תמיד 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 יודעים מה לתת לך בשביל שזה יהיה הכי מבאס שיש, הם יודעים מה לתת לך שתתבאס ממש, זה המומחיות שלהם, באמת כל הכבוד להם על זה. בינתיים בוא נפתח פה 84, אוי לא, התבלבלתי, ולא יצא לי טוץ! מה? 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 איך? מה? 83 כפול 20 בטוץ, ויצא לי 85 הכי גבוה? אני באמת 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 לא מאמין. ברמה שאני עושה לכולם פה קוויקסל, אתם לא מעניינים אותי. לחצתי בטעות, אבל מה, מה הקשר? למה ככה? מה? וואו, יאי, אתם ממש ממש חייבים לפצות אותי פה. ממש ממש ממש. אני בהלם, אני בהלם. עוד אגור טוץ, שווה. למה שוער? למה שוערת? למה שוערת כל הזמן השוערים האלה? למה? די, תביאו את הווין, תנו את הכיף, די כבר. טוב, כולם ממש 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 אומרים שהפיק הזה מטורף, והגיע הזמן שאני אראה בעצמי אם הוא מטורף או לא. יש פה טוץ, ויויאן ומורגן ורנארד, אחלה פיק, אבל שום דבר להרכב. די עם הספרדים אתלטיק בלבאו, אני רוצה ספרדים של ברצלונה, שים, לא של אתלטיק בלבאו. וואו, בוא, אני מכר לי טאברניר, יש לי 993,000 קוינס, 84 כפול 4, אין פה טוץ, ויש פה טרנד, לא, יש פה את ברונז, זה לא באמת מעניין, אני לא יודע למה מסתכל על זה, רנארד, סבבה. זה שלא לקחתי אותה בפיק. תכלס, אין לי באמת הרבה גולד ריירים ברייטינג גבוה, זה לא באמת משנה. אני לא אמור לקבל פה יותר מדי דופליקייטים, וזה שאני לא מקבל פה טוץ, זה גם ממש כיף. תודה רבה אודגור, השחקן היחיד בפיפה כנראה, תודה רבה, תודה רבה. כן, בדאבל ווקאוט, לא שזה משנה, אבל עם שוערת, כמובן, שוערת אישה, כמובן. אוי, נו, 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 יאי. אפילו לא ידעתי שזה פיק. עכשיו אני מבין למה הם רוצים אקסטרה 84. אוקיי, טוב, שרקי 94, וואו, 55, היי לו, ריקסטר, אוקיי, מעניין כמה הוא שווה, כאילו אי אפשר לדעת עכשיו מחירים עם הטוץ הזה, כל אחד תחשב שיכול להיות ממש יקר או ממש ממש זול, אפשר לדעת, כן, לא, אולי פה 400 אלף, טוב, אני לא באמת לשחק איתו, אבל תודה רבה, EA, זה דבר ש-EA עושים, שזה לתת לך שחקן כזה, שתגידו, כאילו, הנה, כך, נתנו לך, אבל הם יודעים שאני לא אשחק איתו, הם יודעים שהוא לא, הם יודעים שאני לא אשחק איתו. אבל הם מבחינתם, כך, סתם, תנו לך. אנחנו נותן לך את הלקסיה שאתה רוצה, אבל הנה, כך, שחקן ב-400,000. השני היום, 83 כפול 10, בואו נראה פה, ים דופליקייט ו-0 טוץ. זה צריך להיות הכותרת של הסרטון, ים דופליקייט ו-0 טוץ. מה היה בחבילה הזאת עכשיו? רק 4 שחקנים שהם לא 83, 84 כפול 10. אין טוץ, עצמו, אני לא יודע, לא יודע מה להגיד. אין טוץ, אין עוד חבילה בלי טוץ, ועוד חבילה בלי טוץ, ועוד חבילה בלי טוץ, זה בעייתי. אבל בסדר, גם פה לחבילה מאוד מאוד מעניינת, כנראה החבילה הכי טובה שהייתה פה בגלל זה שמעתי אותה לסוף. 85 כפול 7, אני בטוח שיהיה פה טוץ, בטוח ב-100% שיהיה פה טוץ, ואחרי זה נראה עוד איזה SBC מעניין אפשר לעשות. ידעתי שאני עושה פה פסיכולוגיה הפוכה על EA וזה לא יקנה. כואב לראות. אתה מצפה למשהו אחר שאתה פותח חבילות בטוץ. אתה חושב שאתה תראה משהו אחר. שאתה פותח 85 כפול 7 בטוץ, זה לא מה שאתה מצפה לראות. ממש, ממש, ממש לא. דרך אגב, ראיתי בפייסבוק שיש חבילה שמלא אנשים פותחים, מאיפה לכולם יש כסף אליה, אני אפילו לא יודע כמה היא עולה, אבל עם מיליון שחקנים בערך, שכולם שם טוץ וכאלה. אני חושב שאני רוצה לפתוח את החבילה הזאת, אני אגיד לכם את האמת, גם ככה אין איזה שחקן שממש מעניין אותי. נראה לי שאני קונה את זה, גם ככה לא באמת אכפת לי. יאללה, 650,000 קוינס, אני לא מאמין שעשיתי את זה עכשיו. אבל יש פה טוץ, יש פה טוץ, ספרדי, אלבי, תודה רבה. הכל בסדר? הכל בסדר, יש עוד מלא שחקנים בפנים. זה לא נורא שקיבלתי פה שחקן 92, נכון יהיה? הכל בסדר. גם אותו אני לא מכיר, איזה כיף. פתחתי חבילה ב-650,000 קוינס בשביל שחקנים מג'ירונה, איזה כיף יהיה. ו-93 זה בעצם הולך להיות הרייטינג הכי גבוה בחבילה. כן. היידה מסי. לא, זה נחס קיצוני, נכון? ויש פה מישהו שראה את החבילה הזאת נפתחת? אתם מסכימים איתי ש... ברור שניקו פה וויויאן. אתם מסכימים איתי שזה נחס קיצוני? אני לא מדמיין. טוב, הצלחתי להשיג את ה-88 פלוס אייקון. הלם, אחרי החבילה המטורפת הזאת שפתחתי, היה לי מספיק פודר. 2 very boring minutes later. 86 דריבלינג. תודה רבה, EA, על שום דבר. אני הייתי צריך לפרוש עם הקנצלו שלי וזהו. בייר לברקוזן טוץ גרנטי פק. Let's go, let's go, יפה.
יפה מאוד. אני מניח שזה מה שכולם מקבלים, אני בספק אם יש ממש ממש הרבה אנשים שקיבלו מזה את ווירד, ספרימפונג או גרימלדו, אבל בסדר, זה חלק מהמשחק, זה חלק מהמשחק גם לעשות דברים כאלה. אז בואו, אני כבר נמאס לי להתלונן, אני כבר נמאס לי להגיד איזה משחק מגיל, ושבפעם הקודמת עשיתי 12 מתוך 15, והשבוע עשיתי 3 מתוך 10, ואפילו לא נתנו לי לעשות ה-11 ניצחונות הקבועים עם יריבים באמת מטורפים. עזבו, אני לא נכנס לזה, הכל בסדר, לא מתלונן, עוד מעט משחק חדש, גם ככה אין שום דבר שמעניין אותי בליגה האיטלקית. יפה, אז עוד שבוע של 95 לרייטינג, לפודר, בוא נראה אם אפשר להוציא איזה משהו מהחבילות, אבל בסדר, בסדר, עשיתי את שלי, עשיתי מה שאני יכולתי לעשות, יאי, זה הדרך שהם בחרו ללכת בה, זה שלהם, והכל בסדר, אחלה ולוורד, זה פעם שאני מקבל אותו, הכל סבבה, לא כועס יאי, פשוט שכולם ילכו לשחק במשחק של 2K, נראה מה תגידו, נראה, גועל נפש, נמאס שהכל מכור כבר, נמאס שהכל ידוע מראש, אתה יודע במשחק הראשון מה הולך להיות במשחק האחרון כבר, ואני מקליט את זה עכשיו ב-12 בלילה, שחקתי עד 12 בלילה, וכל הולך לישון סתם, למה אני ממשיך לעשות את זה כל פעם? כל פעם אותה שטות, כל פעם אותו דבר, תראו, קנסלו back to back, למה זה קנסלו back to back ולא ג'ירו, לאוטרו, למה דווקא קנסלו? עזבו, לא מדבר, די, חלס. מיד טרנט וקנסלו. שוער, בת, קופי, יפה, 93, הוא בת 93, פודר, ועוד 288, וואו, חבילה מפתיעה. טוב, אז ראיתי שיש את הפיק הזה, והאמת שהוא נראה מגניב, כי אני יכול להוציא בו שחקנים תוץ מהליגה הספרדית, וזה היה חסר לי, כי היה תוץ ליגה ספרדית ולא הצלחתי לראות אותם כל כך, חוץ מאת ניקו. Two very boring minutes later. נישום שוטינג ו-88 פייס, אלכס גרסיה, כן. כמו שאמרתי בטוץ, לכולם יש קלפים טובים ואחלה אגרברג, אבל אני כנראה לא אשחק איתה, כנראה. שקר הטוץ, תראו איזה קלף, 37,000. חבי חבילה, אל דברתי, יצא לי אמבפה, מרגשתי, קניתי פיפה פוינטס השבוע, לאייקון מתפלל בקבוע, וואפ.